אוי, לא קמה. קומי! רגע, סליחה. אוי, ננה, בננה. נו באמת. עוד פעם את מובילה אותי. טוב, נו יאללה, בוא. אני אביא לך את האוכל שלך. אוי, בסדר. אחי, אני מזור לך תה. וכן, רגע, סליחה, זה ארוחת צהריים שלך. תודה. בבקשה. אין לי אפילו מדפים כזה, מה זה? את רוצה שאני אביא לך מדפים? יאללה, תראי טלוויזיה. נו, וזה קטן. את יודעת שאני ראייה כזאת טובה. ואת לא קונה לי משקפיים. בסדר, אני מביא לך משקפיים. קחי משקפיים. תודה. עכשיו את רואה יותר טוב? כן. אני לא מאמינה. זה עלה לי 1,000 שקל. סליחה. לא תראי, סליחה, מה זה עוזר לי? יאללה. תראי את הסדרה שלך. אוי, נו באמת. חבל שאני כאן דיסקים. טוב, אני קונה היום דיסקים. טוב, זהו. טוב. יאללה. כל פעם מעבר, זה עושים לי רעש. טוב, נו, את באה לעשות לי מסאז'. מה, אבל רק התחלתי לראות. סבבה, מה אכפת לי? בואי. יש לי פיפי בסדר, תעשי. טוב, יאללה, בואי. אני שמה רגע את זה שלי, את החלוק שלי. טוב, יאללה. יותר חזק, ותעשי לי גם בראש. טוב, יאללה, הגיע צהריים, אני יכולה להפסיק, בסדר.